استدار بهم الامين لالنا. ولا مره رجعنا غير مع זהו חוק מיותר אומלל שפוגע בשכבות באחדות העם, פוגע בגוונים השונים של אזרחי ישראל, ומדינה דמוקרטית ומדינה שיש לה חוק שווה לכולם צריכה להתנער בחוק הזה. באנו כי חשבנו שמאוד חשוב להיות פה כדי למחות נגד ממשלה שמפלה אזרחים ישראלים שווים לנו בכל דבר ועניין, ולא משנה לי אם הם דרוזים, ערבים, בדואים, נוצרים, צ'רקסים.